בענייני האומה עבורי זה כירושלמית, זה סמל, בניין מרכזי שבו קרו הרבה מאוד אירועים במהלך השנים, גם בילדותי וגם בבגרותי. אני לא ידעתי שסולל בונה בנתה את בנייני האומה. פתאום ככה התחבר לי לילדות ולמבנה הענק הזה, שתמיד כילדה היה נראה לי משהו גרנדיוזי של הגדולים ושל החשובים. אנחנו משנים את פני המדינה. זה גאווה גדולה להיות חלק מקבוצה כזאת, שסוללת כבישים, שמקרבת פריפריה למרכז, שמתפילה מים, שעושה באמת טוב לסביבה.